Non, alors cela ne m'est pas parvenu. J'ai l'impression que le gouverneur hollandais a employé cette phrase dans le contexte du cessez-le-feu. Ce gouvernement hollandais a soutenu la thèse d'un retrait aux lignes du cessez-le-feu du 5e octobre. En ce qui concerne le principe du retrait, alors cela existe aussi dans notre politique, mais je ne crois pas que le gouvernement hollandais se soit engagé en faveur d'un retour aux lignes du 4 juin 1967. Je ne crois pas que ça soit exact. Monsieur, je vous en... Voilà. Monsieur le ministre, je voudrais revenir à la question des prisonniers de guerre. Voilà. Est-ce que le Comité international de la Croix-Rouge a protesté au Caire et à Damas contre le fait des listes n'ont pas été mises conformément aux conventions de Genève? Deuxième question, est-ce que vous souhaiteriez, si ce n'est pas le cas, que le Comité international de la Croix-Rouge le fasse? Troisièmement, est-ce que vous souhaitez, si cette protestation se fait, qu'elle ait un caractère public? Pour nous, ce qui compte, ce n'est pas la protestation, n'est-ce pas? Nous ne cherchons pas des victoires polémiques, rhétoriques. Pour nous, ce qui compte, c'est l'action efficace en faveur de la libération de tous les prisonniers. Alors, nous nous sommes adressés au Comité international de la Croix-Rouge à Genève qui s'occupe avec une grande assiduité de ce problème. Mais j'avoue que pour nous, nous mettons notre confiance d'abord en l'influence politique qui doit être utilisée, déployée par les deux gouvernements qui ont soumis le projet de résolution au Conseil de sécurité. Et au nom de ces deux gouvernements, l'ambassadeur Scali a dit « Nous nous sommes engagés de déployer tous nos efforts pour que les prisonniers soient libérés immédiatement. » Alors, voici, nous procédons sur deux plans. Sur le plan technique, il faut, n'est-ce pas, savoir les noms, il faut respecter la convention, la 3e convention de Genève, mais en ce qui concerne l'effort politique, nous attachons la plus grande importance à l'action exigée de la part des deux gouvernements des deux grandes puissances. Oui, monsieur, la dernière question Voilà. en français. Monsieur le ministre, il semble que cet après-midi, le cessez-le-feu était rompu au canal. Et d'autre part, l'armée israélienne va-t-elle se retirer aux positions déterminées par le cessez-le-feu, c'est-à-dire les positions d'avant-guerre et de 50? Alors, pour tout ce qui concerne les détails du cessez-le-feu, ainsi que notre appréciation de la signification des événements d'aujourd'hui, je ne vais pas me prononcer car vous aurez la possibilité de vous renseigner auprès de nos autorités militaires. Andy. חוזרים לתשובות באנגלית. Later, the United States Defense Department told us that the United States delayed 5 days before supplying arms to Israel. Later, according to all foreign reports, the United States pressured Israel into accepting a ceasefire. After all of this, don't you feel that the United States sold out Israel? No, I think I said השאלה at the beginning הייתה, that we have a feeling of האם ארצות satisfaction. הברית לחצה על ישראל לקבל את הפסקת האש על First of ידי all, I'm really not aware of a statement מניעה או האטה של אספקת by the נשק. Minister of Defense, because שר החוץ our decision שולל את not to act השאלה הזאת, preemptively in that very brief period of time during טוען which our security authorities diagnosed an imminent attack, כי מה ששייך לתחילתה של הפעולה, which either was taken תחילתה של or would have המלחמה, been taken irrespective of any הניתוח medical והמסקנות proposal. By the היו time that we had, של ישראל consulted בלבד. the United States כאשר on this, התייעצנו עם ממשלת all ארצות I הברית, recall is a conversation with Secretary Kissinger או about בשיחה the בין שר החוץ alleged הישראלי naval לבין battle שר החוץ which Egypt had האמריקאי induced לגבי as a אותו reply to קרב his inquiry ים about our דמיוני perspective of imminent שמצרים attack. המציאה And he expressed לצורך his assumption המתקפה that we הגדולה wouldn't be שלה. holding naval battles on the Day of Atonement in such conditions as would invite large tank forces to come across the ceasefire ההנחה הייתה line. שביום It was הכיפורים quite obvious that לא he ננהל קרבות wouldn't ימיים have thought that to be a good ולא idea, נזמין and it wasn't a good idea, and we didn't צבאות do it. אחרים אל So שטחנו. this was an Israeli decision, and we don't want to ההחלטה put it on anybody else. I'm sure הישראלית the defense minister בתחילת had in mind המלחמה what he and הייתה others החלטה ישראל בלבד ולא של אחרים.
מה ששר הביטחון התכוון לומר, אני מניח, כי ייתכן שיחסינו עם ארצות הברית לא היו מתפתחים כפי שפתחו עכשיו, אם היינו תוקפים תחילה. שר החוץ אומר כי בוושינגטון שוחח בשעתו בוושינגטון על העיכובים או האיחורים באספקת נשק לישראל, אך עתה הוא מציין בסיפוק רב על הסיוע האמריקאי ועל שביעות הרצון הישראלית, על שהנשק הגיע, על המהירות בה הגיעו, על היכולת להפעיל כלי נשק אלה ועל המדיניות האמריקאית בכללה, לרבות הודעת הנשיא לקונגרס בה ביקש 2.2 מיליארד דולר, רובו ככולו של הסכום, כמענק לשם הבטחת קיומה של דוקטרינת מאזן החימוש באזור. שר החוץ מדגיש כי בליבותיהם של ישראלים רבים ודאי ישנה מידה רבה של הערכה וסיפוק רב מהדרך שבה בת בריתנו ארצות הברית פעלה. But who don't do anything to put that profession into practice. We take 3 more questions because the minister has to leave. 3 שאלות אחרונות. קשה לשמוע את השאלה. השאלה היא בעצם האם קווי הפסקת הנשק הנוכחיים הם נושא למשא ומתן. תשובה, קווי הפסקת האש הם קווי הפסקת האש, הם אינם גבולות. תוצאות הקרב שנכפה על ידי הערבים יצרו קווי הפסקת אש. זאת עובדה. הערבים נכשלו אחר שהתחילו במתקפה כה גדולה ומסיבית על קווי הפסקת האש של 1967. כיום הקווים קרובים הרבה יותר לקהיר, הרבה יותר קרובים לדמשק. זאת לא הייתה שאיפתה של ישראל, זוהי תוצאתו של הקרב הגדול. אמנם המצרים הצליחו בהצלחות קטנות, אך קווי הפסקת האש הם קווי הפסקת האש, ולא הייתי אומר שגבולות ישראל העתידים מתחילים באיסמעיליה או בסואץ. זהו נושא למשא ומתן בין הצדדים אשר צפויים להתחיל. שאלה נוספת. תוספת של שר החוץ. הכל נתון למשא ומתן. הגבול, מאזן הביטחון, תנאי הסכם השלום, התחייבויות, הסכם השלום המוטלות על כל צד, לרבות איסור על פעולות טרור. אגב, זהו נושא שנכלול אותו תוך כדי הפעלת הפסקת האש עצמה. הגבולות הוא אחד היסודות של הפסקת האש, אך אינו היחיד. חזרה לשאלתו של הכתב הקנדי, שאלה לפני האחרונה. מה הצעדים הבאים אחרי תחילת הפסקת האש? אנו רוצים, אומר השר, בתחילת המשא ומתן, כפי שנאמר בהחלטה, החלטת מועצת הביטחון 338. מעבר לזה אינני יכול לומר כי ממשלת ישראל עדיין לא דנה בדבר ולא החליטה בדבר. שאלה אחרונה. שאלה מתייחסת לדבריה של ראש הממשלה אתמול בכנסת לגבי תנאי הפסקת האש, הדדיות
שיחות שלום וחילופי שבויים, 3 דברים שעדיין לא נתמלאו. נושא רביעי, הנושא הרביעי הוא נושא הפסקת האש אשר הושגה ב-1970 אחרי הסזת הטילים. השאלה היא, האם יש הבטחה כי לא תבוא אספקה מחודשת של מצרים בטילים ובחימוש אחר כדי שלא תבוא חזרה על מה שקרה אז? תשובה. And I take this opportunity of saying that the American supply program is going forward without any change whatever. מדגיש כי אספקת הנשק האמריקאית לישראל נמשכת ללא כל שינוי, והוא אומר זאת על רקע כל מיני דיווחים סותרים. אין שום שינוי, הכל מתקדם ונמשך כפי שתוכנן. אשר להסכם הפסקת האש איננו כולל הקפאת מצב הטילים. ייתכן שדבר זה יבוא בנושא של משא ומתן, אך לא ניתנו לנו ערבויות ולא הועלו הצעות בנושא זה, כך שאין מקום לתרמיות בנושא זה. הפסקת האש פירושו של דבר כי אתה נשאר במקומך במקום שהיית, אך עדיין לא מדובר לגבי מגבלות של תנועות כוחות מכל צד שהוא משני עברי קו הפסקת האש, ולא הושגה עדיין הסכמה בנושא זה. נכון הוא שהפסקת האש אינו דבר קל כפי שהוא נשמע. הפסקת האש אמנם היא כביכול הפסקת האש משני הצדדים, אך בשלב זה אנו עסוקים ביצירת הפסקת האש כפי שהיא. עדיין לא הגענו למסקנה שלא ניתן להשיגה למרות ההפרות של המצרים של הפסקת האש במשך הימים האחרונים. כיום, מדגיש שר החוץ, על אף הפרות המצרים תכובד הפסקת האש, וכי גם סוריה תכבד את הפסקת האש שתקבל על עצמה. זוהי תקוותנו, כפי שאנחנו מתייחסים לכל השאלות החיוניות הנראות בעינינו. זהו מבחן לרצון טוב. זה גם מבחן לעמדתן של שתי המעצמות הגדולות, והנושא המודגש הוא נושא של חילופי השבויים. אולפן זה הסוף, נא להפסיק הקלטה.